פישלנו. פישלנו כי נתנו להם לצרוח. לצרוח ולהרגיש שהם צודקים. לצרוח ולהיראות גברים. ואלוהים, תראו כמה פסיכופטים הם גידלו. הם גידלו את הצל שמפחד מהצל של עצמו. שישאל את הפנתרים השחורים איך מרימים מאבק בישראל. לא מאבק של אפסים. הם גידלו את לה פמיליה, חבורת ג'ובניקים שמרגישים גברים רק בקבוצות של 100. הם גידלו את אורן חזן, שהרובה היחיד שהחזיק בחיים שלו היה רובה מים במסיבת בריכה בקזינו בבולגריה. הם גידלו נערי גבעות ששורפים משפחות וצריכים מוסד סגור. ועוד לא דיברנו על ארגון להבה, חבורת גברים שאף אחת לא רצתה אותם. אבל אנחנו פישלנו. פישלנו כי השארנו להם את הרחובות, כי השארנו את הבמה לאלה שתוקעים דגלים בתחת במקום להניף אותם בגאווה. פישלנו כי תקפנו את מנשקי המזוזות במקום פשוט לנשק אותם. בקיצור, פישלנו כי שתקנו, כי פחדנו להיראות כמוהם, כי פחדנו לספר שנתניהו, מר ביטחון, שחרר הכי הרבה מחבלים בתולדות המדינה, שהוא ראש הממשלה הראשון שיצא טקו עם החמאס, שבכללי הם בעיקר יודעים להחזיר שטחים בלי תמורה, להיעלל, להסיט, להיכנס להיסטריה, להתקפל עם זנב בין הרגליים ואז להתבכיין. אבל רגע, אתם אומרים, לפחות הם מחוברים לעם. אלק מחוברים. אני דאגתי לפריפריה בשבוע כמו שמירי רגב לא תדאג לכל החיים שלה. כשהקמתי חברות לא הלכתי להרצליה פיתוח, אלא עשיתי את זה עם צעירים בירושלים ובבאר שבע ובקריית שמונה, והליכוד בינתיים רק דיבר וצרח וגנח. אני צמחתי מאפס וראיתי מצוקות שנסיכי הליכוד עוד לא חוו בחיים שלהם. את הפריפריה הם רואים דרך ה-SMS'ים שהם שולחים לשם עם שקרים והסתה שהערבים נוערים לקלפיות, ואחרי זה הם לא משתינים לכיוון של הפריפריה. אני אכלתי את החרה, את הזיעה ואת הדם עם החברים שלי בגולני, בזמן שכל הביטחוניסטים דל השמטה אכלו בקריה ושרתו במחנה. אבל מה? הם יודעים דבר אחד הרבה יותר טוב מאיתנו. הם יודעים לצרוח. אז עכשיו אנחנו נראה להם שגם לצעוק אנחנו יודעים יותר טוב. תחזירו לנו את המדינה, כי ביני מת! די להגיד שהכל עבוד. תתפקדו עכשיו. נהיה גדולים וננצח.